3,000 צעירים בילו בסוף השבוע במסיבת טרנס בגליל העליון. חוץ ממוסיקה ואלכוהול, היו שם גם הרבה סמים והרבה שוטרים, סמויים. כתבנו בצפון, גיא ורון. מסיבה זו נמשכה כל הלילה. יותר מ-3,000 צעירים הגיעו בליל שבת לגליל העליון למסיבת טרנס. יחד איתם הגיעה גם משטרת קריית שמונה. יש פה זולה, יש פה זולה. פה, מביאים מפה. זה מריחואנה ואלו שיש. למסיבה הזו היו כל האישורים הנדרשים, כולל מכירת אלכוהול, אבל השוטרים חיפשו משהו אחר. יוצא זה מסיכים. זה רק כמו מריחואנה, כן, זה מריחואנה. הכלב המשטרתי לא הפסיק לנבוח כל הלילה. כמעט בכל שיח נמצאו סמים מוחבאים. מתחת לרגל שלי, מתחת לרגל שלי. במהלך המסיבה נעצרו 5 גברים בחשד לסחר בסמים. ואיפה אתה? נס ציונה? ביצענו מעצר של 5 מהם. 5 נתפסו למעשה במהלך עסקאות הסמים שהם ביצעו. במוצאי שבת הובאו להערכת מעצר, ואנחנו נפעל כדי להגיש נגדם כתב אישום בימים הקרובים. מלבד חשיש ומריחואנה נתפסו אצל הסוחרים גם כדורי אקסטזי ובולי LSD. תוציא את הבולי. פה יש 12. למרות הנוכחות של המשטרה, המסיבה נמשכה כשהמוזיקה לא פסקה לרגע. ברוב המקרים מדובר בציבור של אנשים טובים שבאים כדי לחגוג ולבלות. יש מספר אנשים שמנסים לנצל את ההזדמנות ולנסות לעשות רווח קל על גבם של המבלים. בסיום המסיבה בצהרי יום שבת פתחה המשטרה עוד 25 תיקים למבלים בגין שימוש בסמים. בסך הכל הוחרמו עשרות מנות סם ועוד 15,000 שקלים שהיו ברשות הסוחרים. המסיבה בצפון היא לא אירוע חריג, כמו מתקיימות עוד רבות מדי שבוע בכל הארץ. בית הדין הארצי לעבודה מכריע כי